ביממה האחרונה היו שני ייחודים במערכת הפוליטית. ייחוד של קיצוניות וייחוד של תקווה. נתניהו מכניס את אנשי כהנא לכנסת, הציע לבצלאל סמוטריץ' את תפקיד שר החינוך של הילדים שלנו. הוא מלבה את השנאה ואת הפחד ואת הגזענות ואת האלימות. את זה צריך לעצור. כדי לעצור את שלטון הפחד, אנחנו מקימים פה היום חומה של תקווה. אנחנו נעמדים פה היום ואומרים שהגיע הזמן להזכיר לישראלים, הברירה היא בידינו. היכולת לשנות היא בידינו. אנחנו יוצרים היום כאן מפלגת שלטון. התשובה לשלטון היחיד של נתניהו היא שלטון של יחד, של עבודה משותפת, של חברות. יש בחדר הזה הכל. כמות בלתי מוגבלת של ניסיון שלטוני ומנהיגותי. יש פה את הידע והעוצמה שיגנו על ישראל מכל אויביה. יש פה את הידע והעוצמה שיצעידו את הכלכלה הישראלית, החברה הישראלית, ושיחזירו אותנו לערכים של חברות ומטרות משותפות. בשביל לנצח צריך קודם כל צוות מנצח. מה שעומד היום פה מולכם הוא צוות מנצח. אבל צוות מנצח צריך להוביל. אני לא הייתי עומד כאן היום אילולא האמנתי שבני גנץ יכול להוביל לניצחון, יכול להוביל את מדינת ישראל ויכול להיות ראש ממשלה מצוין. אני מאמין בו. מאמין בו. אפשר להפיל את ממשלת נתניהו. נתניהו אומר תמיד שלטון מחליפים רק בקלפי, בואו נחליף אותו בקלפי. יש פה הזדמנות היסטורית, לשנות את כל סדר העדיפויות במדינה. לשמור על הביטחון, להילחם ביוקר המחיה, להציל את מערכת הבריאות, להתניע מהלך מדיני. וגם לשנות את הדרך שבה אנחנו מתייחסים אחד לשני. להזכיר לישראלים שאנחנו משפחה. הישראלים ילכו לקלפי ב-9 לאפריל כדי לבחור איזו מדינה תהיה פה. איזו מדינה תהיה לילדים שלהם. מדינה של חקירות ושחיתות והסתה, או מדינה של תקווה וחוסן והבטחה לעתיד. נתניהו בחר באנשי כהנא לשותפיו. אנחנו בוחרים אחד בשני, ובעיקר אנחנו בוחרים באזרחי ישראל. תודה רבה.